רגע, לא הבנתי כלום. אתם רוצים לעשות שיר לירושלים, שיש בו יונה בסיר, בורקס, ואבטיח על הראש. כן. ואתם רוצים שאני אממן את זה. כן. כי אני ג'יני, אני מביע משלבתק בכותל, והובי התגשמה, אוויר צלול, הכל כלול, ציור כיפי, ירושלים. בוקר טוב קצה. בוקר טוב רובי, יום כיף בירושלים? זה נשמע לי כמו ניו הובי, משתכשך כמושך בבריכת הסולטן, פסטיבלים מסיבות זאת הבירה של הפאן. משחק לי בגן סוקר וטדי מרדונה, שורף את הדשא מבשל לידיונה, נתתי לי בורקס כמו לנצור, כל הכבוד לניסי. התחנה הבאה אף פעם לא לך ויש צל, לפרוט הגשר מיתרי ליבך, אנצור את חומותייך, רק תגידי לי שאני אף פעם לא תדבק לכך, אמן שאת אמיתית. זה הרעיון הכי טוב ששמעתי בחיים שלי! באמת? נראה לכם? לא הבנתי מה אתם רוצים עם כל הג'יני הזה. שאני ארוס את העיר של עצמי? שיגידו שוב שאני בוגד? אני לא בוגד, אני לא בגדתי. אני בוגד? בחיית היוני לא בוגד. לא בוגד! ראש העיר. אגיד לך את האמת, אנחנו פשוט צריכים אתכם כדי להצליח בטיקטוק. אתם העירייה הכי צעירה, מגניבה, עם ראש העיר הכי זרמן שיש, ונראה צעיר לגילו שקיים. חלס ללקק! אנחנו צריכים את המימון שלכם. אנחנו צריכים את העזרה שלכם להגשים את החלומות. אתם ירושלים של זהב, אז תביאו את הג'ובות! אז כן, באנו לכם, כי אתם העיר עם הכי הרבה כסף. קסם! יו, קצה, תראה עדים, הם לא בסטורי חדש. לא. יפה שלי. אוקיי! קצה ורובי. רובי וקצה. הקהל ואני הקשבנו לשיר שלכם. והקהל בבית החליט שהשיר שלכם הוא לא טוב! עופו לי מפה! כבר 6! טוסו מפה! עינת, תבטלי לי את הפגישה עם הספוג מראשון, יש לי פה כמה דברים שאני צריך לעשות. הוא גם ככה לא קם לפגישה. קקלי את הדבר הזה. כי אני ג'יני, אני מביע משלבתק בכותל, והובי התגשמה, אוויר צלול, הכל כלול, ציור כיפי, ירושלים, יפה וגם קדושה.